שלום, ברוכים הבאים לסרטון הזה, אני תמיר מ-TF מיינקראפט וברוכים הבאים לפרק נוסף של הרמיטקראפט IL. אז קודם כל אני אראה לכם שינוי שעשיתי בבית ויש המון. נתחיל מזה שכמו שאתם רואים הרחבתי כאן את האזור וניקיתי כמה דברים, תכף נגיע לזה. עכשיו העלייה היא עם סולם, זה יותר נוח פשוט, אני צריך כל פעם לסגור את זה עם הבלוקים. שמתי כאן חלון כדי שאני אדע אם זה יום או לילה, בלי להתאמץ או לצאת. בואו נעבור הלאה. הכנתי אנוויל, זה עלה לי הרבה איירון, אבל הייתי חייב אנוויל. והשגתי את כל שאר הספרים. עכשיו אפשר להגיע לרמה 30. הנה. עשיתי אינצ'אנט לפיקאקס ולשאבל. כי עוד מעט אני אגיע לזה, הייתי בספון והייתי עם בר ושיתחנו אזור ענקי כדי שאני אוכל לבנות שם את הטאון הול, אבל תכף נגיע לזה. קיצור, אז בלילה הרגנו המון מפלצות וקיבלתי מספיק EXP, זה מה שיצא לי על הדיימונד פיק, שזה לא סילק טאץ' אבל זה אחלה פיק לעבודה, ויצא לי אותו דבר על השאבל. אז פשוט היינו חייבים לפנות שם כל כך הרבה בלוקים, אני אראה לכם את זה, זה אזור ענקי. אז זה הדברים הראשונים שעשיתי להם אינצ'אנט. עשיתי כבר ריפר איזה פעם אחת לסט של האיירון. נמשיך. כאן, אתם יכולים לראות את כל הפרחים במשחק, אז איך השגתי אותם? הלכתי לפלאור פורסט, לקח לי הרבה זמן, אבל מצאתי באזור ה-1000 בלוקים בערך. זה פשוט פורסט שיש בה את כל סוגי הפרחים, אז יש כאן סאנפלאואר, פיוני, לילאק, רוזבוש, אליום, כל ארבעה טוליפים בצבעים, בלו אורקיד, אזור, בלואט, אוקסי דייזי, פופי ודנדלניוס, וואו, זכרתי הכל. ועשיתי כאן חוונת ממש קטנה לנדר וורד, כדי שאני אוכל להתחיל להכין שיקויים בהמשך. בינתיים אני שומר כל הדברים של השיקויים כאן. וכמו שאתם רואים עשיתי חדר סטורג' כי נגמר לי שם המקום כבר, אז כאן יש לי את כל ה-chest. וזהו, עוד משהו שרציתי להראות לכם, המשכתי לדוג ומצאתי את הספר הזה בדייג, ותראו, פרוטקשן 3 ונוקבק 2, אין שום חפץ במשחק שיכול לקבל את שני האינצ'אנטס האלה, אבל אני יכול, אם אני אשים את זה למשל על צ'סט פלייט זה ייקח את הפרוטקשן, ואם אני אשים את זה על נוקבק, את על חרב זה ייקח את הנוקבק. אבל זה יצא לי מדייג, וזה די אדיר. ואתם בטח שואלים את עצמכם לאן נעלם לי עוד גולד הורס ארמור, אז אני אראה לכם את זה. הלכתי להביא עוד סוס מאנדרי. אגב, לגבי הלאגים, אם יש, אני אדבר עוד מעט. רגע, כן, זה הסוס החדש. הוא לא מהיר כמו הקודם, אבל הוא קופץ 3.5 בלוקים. בואו נראה אם הוא, אני לא זוכר אם הוא עובר את הארבע. לא, סליחה, כן. אם אנחנו עכשיו עומדים על גובה של בלוק אחד וכאן יש עוד 3, אז כן, הוא יעבור את זה. הוא קופץ יותר מהשני, שקופץ, שני קופץ רק 3 בלוקים, אפילו לא וחצי. זה קופץ קצת יותר מ3.5. אז כן, רק שהוא קצת פחות איטי, קצת פחות מהיר, סליחה. וזהו, זה כל השינויים באזור. עכשיו אני אלך לספאון. רגע, זה מאוד מאוד לאגי. אני אלך לספאון, אני אקח לסוס, אני אלך לספאון ובינתיים אני אדבר על כל העניין של ה... נו! אני אלך לספאון ובינתיים אני אדבר על עניין הלאגים. כמו שאתם יודעים אנחנו משחקים על סנאפשוטים, ככה שהסרבר מתעדכן אוטומטית לסנאפשוטים ואין לנו דרך לשלוט איזה סנאפשוט. זאת אומרת, אם בוחרים שהסרבר יהיה על סנאפשוט, זה הסנאפשוט האחרון. הוא לא נותן לבחור איזה סנאפשוט. באחסון שאנחנו נמצאים בו לפחות. אז אוטומטית כמובן עברנו ל-13W38A, שזה הסנאפשוט האחרון. שהוסיף הרבה שטויות באופשנס, המון שטויות באופשנס, אני אראה לכם את זה.
אתם רואים render distance שונה לצ'אנקס, ויש כאן אנטיסקופ פילטרינג ומיפ מק ואנבל פוסט פרוססינג, כל הדברים שיש בו אופטיפיין בעיקרון, רק באיכות הרבה פחות טובה. ואני לא הצלחתי לסדר את ההגדרות ככה שיהיה לי FPS נורמלי, אז פשוט מאז שאני משחק בסנאפשוט הזה אני די לאגי תמיד. אז אני מאוד מקווה שהם יסדרו את זה, אבל כרגע זה מה יש, אז אני מצטער, אבל אמרתי לכם, אני בדרך כלל לקנות מחשב חדש, יש עוד זמן, אבל זה יגיע בסופו של דבר, בחודשים הקרובים, אז כן, אז כבר לא יהיו לנו בעיות, אני מקווה, אני מוכן לעשות לייב סטרימס. אוקיי, זה היה פשוט מקום שבדקנו את הגובה של הסוסים, של הקפיצה. אוקיי. אז מה שאתם רואים כאן זה אזור ענקי של 61 על 61 בלוקים, שאת הרוב אני עשיתי האמת, אבל שטחנו אותו גם כאן, כל זה וכל זה היה כאן פשוט הר, שטחנו את זה, אני ארד למטה, אולי אתם תזכרו איך זה היה. רגע, מאוד לאגי, סורי, כן, זה היה פשוט הר כאן, לא משנה, שיתחנו את זה, זה ענקי, וכאן אני אתחיל לבנות את הטאון הול ברגע שיהיה לי סיליק טאץ' פיק, כי אני חייב סטון להתחלה, אז כשיהיה לי סיליק טאץ' אנחנו נוכל להתחיל לבנות את זה. אז קיבלתי אישור לבנות את הטאון הול, שזה אחלה, ויש לי כבר התחלתי לבנות את זה בקריאטיב, וכמו שאמרתי זה ענקי, זה 61 על 61. וזהו, בואו נחזור הביתה, ובינתיים אני אספר לכם מה אני רוצה לעשות היום. אוקיי. היום אני... וואט דה פאק! אוקיי, זה היה קריפי. חבל שהפטריה לא מתפרקת כמו עצים של עץ, אתם יודעים, כמו שמפרקים את הגזע. אוקיי, יש לי נעם. אך, לא! עצרה. דקה, אני אוכל ברשותכם. אוקיי, מכאן אין לי אך. פאקינג איי. אוקיי, חשבתי שאני לא עושה ג'נרייט על הסוס. אוקיי, איפה הייתי? כן. אז אני עוד לא רוצה להמשיך לבנות את הבית, כי את העיצוב פנים של הקומה הראשונה אני אתחיל לעשות רק אחרי שאני אסיים את העיצוב החיצוני עם הקרח. מה שזה אומר שאני צריך עוד להשיג רמות כל פעם 30 בשביל לעשות אינצ'אנט לפיקאקס. עד ש... עד שיצא לי סילק טאץ'. אוקיי. וואו, אני מה זה לא בדרך הביתה. אף פעם לא הסתבכתי כל כך בשביל פאקינג להגיע הביתה. אוקיי, עד שיצא לי סיליק טאץ' פיק, ואז אני אוכל ללכת להביא קרח וסטורם לכל מה שאני צריך בשביל לעצב את הבית. אז בגלל שאין לי סיליק טאץ', אני כן רוצה אבל לבנות ולאו דווקא לעשות דברים טכניים, כי ראיתם שאני עושה את זה אוף קמרה, את כל האינצ'אנטס וההרחבות של הבית, זה לא דברים מעניינים. אז מה שאני רוצה לעשות היום, קודם כל ללכת לישון, כדי שלא יהיה פה אמבוש לילי מטורף. אוקיי, I took a quick commercial break. אז מה שאני רוצה לעשות היום, כמו שאמרתי, אני בכל זאת רוצה לבנות. אני נורא אוהב לדוג, כמו שראיתם, אני אראה לכם את כל מה שהשגתי עד עכשיו, חוץ מהפאפר פיש כאן, השגתי 7 פאפר פיש. השגתי 10 דגים מכל סוג ואת הספר כמו שראיתם, אבל אני רוצה להתחיל להשיג ניימטאג וסאדלס. אז בגלל שאני נורא אוהב לדוג ואני לא צריך לעשות מה שאני עושה עכשיו כשהבית יהיה מוכן, כי יש לזה שם פתרון, אבל עד שיהיה לי את הבית גמור אני רוצה לעשות וואו, כמעט אין לי עץ. אוקיי, אני רוצה לעשות פישינג דוק. פישינג דוק, זאת אומרת כמו משטח כזה שאני יכול לדוג ממנו. אני רוצה שהוא יהיה בסגנון של הבית פחות או יותר, וזהו, זה יהיה, יש שם סוג של
לא יודע, אגם כזה שאני תמיד דגתי בו, גם בפרק הקודם דגתי בו. זה היה בפרק הקודם? כן, זה היה בפרק הקודם. אז זהו, אז אני רוצה שם... סליחה, אני פשוט מקטלג את הדברים כרגע. אני עוד לא רגיל לסילוס לצ'סטים. אוקיי, אז אני רוצה לבנות את זה. בואו. אני חייב להשיג אבל עוד אוק. בואו נעשה את זה בינתיים. בכל מקרה, אז כן, אני רוצה לבנות פישינג דוק, שהוא יהיה נחמד כזה, פשוט לא משהו מסובך מדי, משהו חביב, שנוכל לדוג, וזהו, זה מה שאני מתכנן להיום, לא יותר מדי, כי שוב, אין לי כל כך לאן להתקדם עד שיהיה לי סינק טאץ'. שיהיה לי סינק טאץ', אני אוכל להתחיל לעצב את הבית, ואז כבר יהיה פרקים ממש כיפים. אוקי דוק, יש שם עוד... מה שכיף בה ביומה הזו, ברופט פורסט, חוץ מזה שהיא נראית ממש טוב, זה שיש בה גם ספרוס, גם ברץ' וגם אוק. זה יתרון ממש טוב לדעתי, אני לא צריך ללכת קילומטרים בשביל למצוא עץ מסוג שאני רוצה. עוד אוק באזור הקרוב. לא נראה לי. הנה. ככה את זה... אוקיי, וואו. תקשיבו, אני ממש לא יודע מה לעשות עם הדרופים האלה. אוקיי. בסדר, בואו נחזור. ווי! Let's fish while we swim, because we're pro. לא נראה לי שאני אמצא משהו. אבל זאת אולי, פליז, בבקשה, פליז, בבקשה, פליז, פליז, בבקשה, בבקשה, פליז, בליז, פליז, פליז, בבקשה, גל, אני אלה שיצא מזה משהו. אוקיי. It took some weight but we did it. אוקיי. בוא ניקח גם את זה כי זה עמד לי בדרך פשוט. עכשיו בואו נלך לברכה שיש לנו. אגב, אחרי שאני אסיים עם הקרח לדעתי אני אוריד את המסגרת פה מהקאבלסטון כדי שנקבל צורה של הבית. הגלגלת הזאת פשוט תחרפן אותי יום אחד. אוקיי, אז אני לא בטוח אם אני רוצה לעשות את זה מכאן, או... או מכאן. אאוץ'. רוצה לראות מה הגודל פשוט של הסוג של אי הקטן הזה. אוקיי, דימה, בואו נוריד את זה. But now I have an efficiency for shovel and I can do whatever I want. אוקיי. דרך שיהיה לי למלא חורים. נשטח את זה ככה ואז אני אוכל להוריד את העצים האלה ושהם לא יישארו באוויר. אבל העץ נשאר ככה, אני יודע מה נעשה. רגע. אהה! No one will ever know. אוקיי. שירחן, היי חזירוני. You are my brother. Brother. אוקיי. לא יודע מאיפה זה בא. הא! פלתי אותך לאבדון. אוקיי. One, two. סבבה. אוקיי, בואו נוריד את העץ הזה. למה אין לי סאונד? אוקיי. 2, 4. יש בעיה גם עם הסאונד עכשיו? באמת במיינקראפט? אוקיי. יכול
בכל מקרה, עכשיו, עכשיו זה כבר... נראה לי שאני אעשה את זה לכיוון הזה, כי עכשיו כאן זה בגובה של בלוק אחד מעל זה, לא כמו שזה היה קודם. אין לי מושג מה הולך עם הסאונד כרגע. או שאפשר פשוט לחפור כאן בתוך המים. גם אופציה. אוקיי, בואו נעשה את זה. אוו, סנאפ וי דה לגס. אוקיי. אפישנסי עובד ככה גם בתוך המים, אוקיי, פשוט כי כשהייתי הולך להביא קליי, אז לחפור מתחת למים לא היה... פשוט... זה היה סבל. למרות שכשנתחיל להכין שיקויים, כמו שאמרתי, יהיה לנו water breeding עם הפאפר פיש, ואז לא נצטרך לדאוג לגבי להביא קליי. זאת אומרת, לחנק בזמן שמביאים קליי, זו הכוונה. היי! לא רוצה למות. אוקיי, יש פה עוד. אני יכול אפילו להוריד את זה עוד טיפה, אבל... לא עכשיו. בואו לא נעשה את זה עכשיו. בוינק בוינק. אוקיי. תפוח. אוקיי. רגע. גם את זה. סבבה, עכשיו. אני לא יודע אם אני רוצה שזה יבלוט עד כדי כך. לא, יודעים מה? זה בסדר. רק נעשה לזה טיפה טיפה שייפינג. אוקיי. זהו. וכאן, מתחת. רגע, זה ישר מדי. ככה בערך. אוקיי. מגניב. עכשיו, נתחיל... אם אתם שואלים למה הבאתי גם ספוס אוק... סליחה, ספוס ווד וגם אוק ווד, אני תכף אסביר. אוקיי. אנחנו רוצים שזה יהיה יחסית רחב. לא רוצה שזה יעמוד לגמרי בפינה. אני רוצה, אוקיי, בואו קודם כל נשים פה קרפטינג טייבל. חלק מזה נעביר לפלנקס, חלק מזה לסלאבס. אוי, עברתי הכל. לא נורא, אוקיי. אני אעשה את זה רק בשביל הגובה כרגע. Don't worry, זה לא יראה ככה. או, אני חייב גם להשיג אקס חדש בשלב מסוים. רגע. אני רוצה לראות כמה עמוק אני רוצה שזה יגיע. אוקיי. שאפילו... לא, ככה זה בסדר, אוקיי. עכשיו, אני רוצה לנסות לעשות איזשהו שילוב של הקליי כאן, אבל תכף נגיע לזה. זה נהיה גם לילה, בואו נלך לישון ונחזור סקונדו. בוינק. פשוט כמו פרו קפצתי מהסולם ישר לתוך המיטה. אין, אין, פשוט אין דברים כמוני. אוקיי. סבבה, בואו נלך. סטופ וויד דה לג.
אני חייב לבדוק מה הסיפור של הלאגים. או, סנאפלס, רילי? גם חרב חדשה אני צריך, אגב. תמות! או, תודה רבה על הנדבה. וואו! פנסי! אוקיי. נראה, בואו נשמור את זה. נראה אם נצליח להשיג צ'יין ארמור. אוקיי, עוד XP. תודה. אוקיי. אני לא יודע אם אני רוצה שזה יהיה בגובה של כאילו מעל המים ככה, או מעל המים בגובה הזה. נראה לי שזה כן צריך לצאת מעל המים, אבל... לא יודע, משהו כאן לא מסתדר לי. קודם כל, בואו נכין לנו גם קצת ספרוס וסלאבס. זה מה צריך. נחליף כאן חלק פעם ב... לא, נעשה את זה. ככה. אני פשוט... בוא נחליף את זה. גם הסאונד עושה לי בעיות משום מה. אין לי מושג מה קורה למשחק הזה היום. אוקיי, לא יודע, זה לא מסתדר לי פשוט. בואו ננסה לעשות את הרעיון המקורי שהיה לי. הבאתי ספרוס בשביל שהחלק שבתוך המים יהיה ספרוס, כי זה נראה כאילו העץ, אתם יודעים, נרטב במהלך השנים. ואז הוא קיבל את הצבע היותר... בוא נעשה את זה, אולי זה יעזור. למרות שאז זה קצת אוברהנגינג מעל המים. היי ספיידי. לא יודע, עכשיו זה ישר מדי. אני כן אסדר פה את המים, אבל לפני זה, לא יודע, אני פשוט רוצה קצת. משהו כזה לעשות לפחות. אוקיי, אז החלק הזה אולי לא חייב להיות במים. אאוץ'! למה אתה תוקף אותי? זה יום! ספיידר היה פשוט, סבבה. I don't know. אוקיי. תודה. אוקיי. בואו נחשוב על זה קצת. נימה, יש לי רעיון אחר מה נעשה. רגע. כמו שאמרתי, אני חייב אקס חדש בהקדם.
אוקיי, בואו נפרק את כל זה. עופי מפה, מטומטמת. אוקיי. אנחנו נעשה גשר רגיל שיוביל למשהו כזה. צריך גם את האורג שלי. תודה. לא, לא, אוקיי, נעשה לזה ריפלייסינג קצת. לא, רונג ווד. Shut up, squid. Thanks for your sex. Okay. Come, come, let come. And then for it. Moni reach, zani Can be the yuk. Zama shani chopes. Shakam lokim esh pochat. Shtaim shalosh. 4, 5, מצוין, ממש מצוין, אוקיי. עכשיו, אז אני רוצה לעשות את זה כמו סוג של, זה רעיון הרבה יותר טוב האמת. אפשר לעשות שם כמו פלטפורמה כזו, פישינג האט כזה, כמו וויץ' האט שהיא ממוקמת במים בסוואמפ. אפילו משהו בעיצוב של וויץ' האט זה יהיה ממש נחמד. אוקיי, זה ממש אהבתי את זה, סבבה. לא, I need you. אוקיי. בואו נעשה את הגשר. חבל שאין מדרגות מ... אם את הגשר נעשה אחר כך. עכשיו, איך אני רוצה שזה יהיה? ככה. כי אם כן, לא רואים את כל הרעיון של ה-wood tube במים. זה לא בולט. אם אני אעשה את זה ככה. נוז! ככה. וכמובן שלא יהיה לי מספיק. סתם אחד איזה. סטאק 80,000. נכון? הנה. חשבתי לרגע שזה לא עלה יותר. אם אבוא נעלה. על זה. אוקי דוק. בואו נמלא את זה. אוקיי. ככה. בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, זה יותר טוב כשזה מעל. חשבתי לרגע שאני אצליח, לא יודע למה. בוא נעשה לפה רק כמו סבבה, עכשיו אנחנו צריכים כמובן להעלות את זה כדי שזה יראה יותר טבעי, נכון? זה כבר נראה מוזר קצת. אני לא יודע אם לצפות את זה מסביב. למה אני רעב? שום אדם לא צריך להיות רעב בעולם הזה. אוקיי, רגע. Let's eat some foodies. אוקיי. בואו נפרק את זה. הכנתי את זה. מה פתאום? עוד פעם נהיה לילה. אוקיי.
ואת זה. סבבה. אפשר לשים ככה. You can shut up. אדליברט. אין טורצ'ים, עכשיו אין. וכאן, אוקיי. לא, זה נראה לי קצת מוזר. אולי במקום... אדימה? פאקה ביסטון, סדיספון? יופ, סדיספון. אוקיי, אז לא קבלסטון. אה, לא, זה לא, הבנתי את זה. אני רוצה לעשות מזה סלאבס. לא, פשוט לא הולך לי. What the freaking jeez. אוקיי. אז מה כן יתאים פה? זה שוב לראות איך זה נראה ככה. נראה ממש טוב, אבל זה לא... טוב, בואו נעזוב את זה כרגע. נעשה פה משהו קטן. אוקיי. אני פשוט מנסה לעשות כאן משהו. בוא נראה איך זה הולך לנו כאן. לא רגע, הרי מכאן צריך להיות סוג של דוק שעליו עומדים דגים, אבל... אולי אם אני אוכל להביא חלונות לשים כאן. אבל תכף נראה איך זה נראה. שוב, זה הכל אקספרימנטלי, אני לא... לא, לא, זה לא הולך בכלל. No chance at all. רוצה לתת לזה לוק רסטי. בואו נמנע מלשלב את זה עם הצבעים האלה. את זה אפשר להפוך לקליי. לחסוך לנו מקום. אוקיי, במה נשתמש? בואו נחליף את זה כאן קודם כל. מגוון קצת. עכשיו לגבי זה, בואו ננסה להכין פנס. הלו קריפו. די! לא, היית אמור למות. אתה קריפר לא חוקי. בוא רק... בבקשה. אוקיי. אולי משהו כזה כן יהיה נחמד.
וננסה לשים על הגג. Ouch! How dare you punch me out? העץ אבל לא משתלב לי. הוא פשוט... מה יש עם המובים? עוד שנייה, אין לי אקס אבל. איך החיים הייתי מביא אקס לפני פרויקט שכולו עץ? יפ. אוקיי. סבבה. בואו נעשה את זה עם זה. אולי אפילו נעשה את זה נמוך יותר. אני רוצה לראות איך זה נראה. משהו פשוט לא עובד. אוקיי. בואו פשוט נשאיר את זה כפלטפורמה שאנחנו נעמוד עליה. וואו, מה יש עם הסאונד? פשוט פלטפורמה שנעמוד עליה ואפשר לדוג מכל הכיוונים. אוקיי. אבל כן אפשר לשים פה כל מיני... לא יודע. קישוטים כאלה, כמו לתת לזה קצת לוק... לוק מיושן, ולא אחיד בעיקר. סתם. אז זהו, אז סיימתי. אני אסביר לכם קצת מה זה כל הדברים שאתם רואים כאן. כל המדפים האלה זה דרך כיפית פשוט לעלות על הדבר הזה, וזה גם מוב פרוף. זאת אומרת, מובים לא יכולים להגיע לכאן, אלא אם כן הם עושים ספון ישר על זה. יש גם צ'ס כזה, על אי כזה, אפשר גם לחזור מכאן. זהו, זה נחמד. יש כאן שימשיה, כמו שאמרתי, עבדתי על הייצור קצת, עכשיו זה נראה יותר טוב. וזהו, עכשיו מה שנשאר לעשות זה לזרוק את החכה לאיזה כיוון שרוצים. ולחכות. סתם, בואו נראה. If we could get some luck. לדר בוטס כמעט. אוקיי. אז אני חושב שסיימתי להיום. זה בטח יצא קצת ארוך בגלל כל ההתלבטויות של הבנייה. אבל זהו, אני ממש אשתדל להשיג עוד 7 רמות כדי שאני אוכל לעשות שוב אינצ'אנט על פיק. אני מאוד מקווה שיצא לי סילק טאץ' הפעם. כדי שנוכל להתחיל להתקדם עם הבית. וזהו, אז תודה רבה שצפיתם. ובואו נראה. לבר, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.